מסיימת תואר שני במנהל עסקים. סיימתי תואר ראשון במדעי החברה והרוח. סיימתי מדעי הרוח בהצטיינות. אני בוגרת התואר השני במחשבה ביולוגית. אני משמשת כמנהלת משאבי אנוש בחברת פלקסטרוניקס באופקים. אני מנכ"ל של רשת מרפאות זכניות בירושלים. היום אני עובד בצפת, מנהל מרכז השכלה של עיריית צפת לנוער בסיכון. היום אני סמנכ"לית של חברה פרטית שהיא חברת 3HFS ליבוא כל מיני אביזרים ומכשור רפואי. אני סיימתי תואר ראשון באוניברסיטה העברית הפתוחה, בהצטיינות במדעי החיים. סיימתי את זה במקביל לשירות צבאי. כשסיימתי את הלימודים המשכתי לאוניברסיטה העברית, והיום אני לומד שם במסלול הישיר לדוקטורט בחוג לביו-הנדסה. ללמוד באוניברסיטה הפתוחה זה בעצם מין הגשמת חלום.